אשריכם ישראל שאתם זוכים להצטרף המצווה הגדולה של סעודת דוד המלך, סעודת מלווה מלכה, סעודה רביעית. כל השמות הללו מחברים אותנו למצווה החשובה שמחברת את קדושת השבת לכל ימות השבוע. כן, מתחברים עם כל השפע של שבת, עם כל העונג של השבת, עם השמחה של השבת לכל השבוע. לכן הליווי נקרא בלשון הקודש חיבור, כמו שהפסוק אומר, אתה ילווה אליי אישי. זאת אומרת, ליווי זה חיבור. אומר החתם סופר, רבי משה סופר, דע לך, כשאתה יושב במוצאי שבת ואתה סועד סעודת מלווה מלכה, אתה מחבר את הקדושה של השבת לכל ימות השבוע. מי לא ירצה לקחת את השמחה של השבת, את הרוגע של השבת, את ההנאה של השבת, לכל השבוע, גם כשהוא נמצא בביזנס, והוא נמצא בחנות שלו, הוא הולך לענייניו, הוא יודע שבזכות שהוא מחבר ומתחבר לשבת על ידי סעודת מלווה מלכה. אנשים לא יודעים כמה זה דבר גדול. כפר האדמו"ר רבי ישראל מרוז'ין אמר לנו, תדעו לכם, זה סוד גדול, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. מה זה סולם? ראשי תיבות, סעודת לוויית מלכה. ללוות את המלכה סעודת זה סולם. תדע לך, זה נראה מוצב ארצה. אומרים כן, חסידים מקיימים את הסעודה הזאת, אבל ראשו מגיע השמיימה. אם אנשים היו יודעים כמה מדרגות, כמה סגולות, כמה שפע, כמה השכר גדול, לא מדבר על השכר לעתיד לבוא, עכשיו, בעולם הזה, אז ראשו מגיע השמיימה. אומר רבי ישראל מרוז'ין, זה השכר הגדול שיש למי שמקיים את סעודת מלווה מלכה. רבנו בעל התורים אומר, סולם גמטריה ממון. זה מרמז שניהם, שהסעודה הזאת מגיעה לשמיים, וגם משפיעה ממון. זאת אומרת, פרנסה ועשירות. הימים האלה מחפשים סגולות, אנחנו עוברים תקופה קשה. הנה הממון והפרנסה בתוך הסעודה הזאת של מלווה מלכה. ולכן כולנו נשתדל בעזרת השם. הלא דוד המלך, בעל הסעודה, מתייצב בבית דין של מעלה, ואומרים בספרים הקדושים שהוא בא להשתתף בסעודתו, היא סעודת מלווה מלכה, היא סעודת דוד המלך. גם מכבש לעשב אותם. אומר הקף החיים, מי שמקיים את סעודה רביעית לא יצטרך לקחת תרופות. התרופה הטובה ביותר זה המאכלים של סעודה רביעית. ייתן הקדוש ברוך הוא. ונזכה ליום שכולו שבת ומנוחה, שבוע טוב ומבורך.